קוראים לי איקס, ואני מכור. היום אני רוצה לדבר על כוח עליון. יש קונפליקט. הרבה אנשים גדלים לשמוע על אלוקים שמעניש. ובתכנית מדברים על אלוקים אוהב. האמונה ברורה, יש כוח גדול מאיתנו. אבל כשנמצאים בתוך השימוש, רואים כמה הרס נגרם. לעצמנו, לסביבה, לכל מה שטוב. ואז עולה השאלה, איך כוח עליון רוצה אותנו? להמשיך להרוס, או לנסות לעצור. לאט לאט מתגלה. כוח עליון הוא לא שופט עם מקל ביד. הוא לא מחפש מתי ניפול. בשבילי, כוח עליון הוא אהבה. שרוצה שנפסיק להרוס ונתחיל לחיות. אלוהים הוא אהבה אינסופית. אהבה בלי תנאים. וכל מה שהוא רוצה זה שנהיה חופשיים. שנהיה פשוט. מאושרים. אז איך מתחברים לרצון הזה? משנים את הדרך. לומדים להשתחרר מהכבלים. וחוזרים הביתה לעצמנו. וכשזה קורה, מתגלה שהרצון שלנו והרצון של כוח עליון הם אחד. לפעמים עולות שאלות. אני בקשר עם אלוהים? אני לא בקשר? אני מחובר? לא מחובר. אבל כשאני רק בשכל. אני בקשר רק עם השכל. בתכנית לומדים שאלוהים הוא חוויה. שהקשר איתו פשוט. טבעי. להיות כאן ועכשיו. אז רק לעכשיו. רצונו עבורנו הוא אושר. שלווה. אהבה. ורק להיום אפשר לבחור בדרך שמובילה לשם. אוהבים.